שאתה הולך בשליחות של עם ישראל. זה הדבר הכי חשוב. שאתה הולך להגן על, לא רק על המשפחה שלך, לא רק על סדרות, לא רק על תל אביב, על הקיום של עם ישראל. זה מה צריך לדעת. זה צריך לדעת שהשם איתך. כי השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך. ככה היה בכל המלחמות. 75 שנה עם ישראל מנצח. בכל המלחמות. מנצח כי השם איתו. גם כשהיינו בתשח עם אפס נשק. וקמו עלינו לחלותנו, ניצחנו. קמנו, אנחנו קמנו ונתעודד. ככה היה בששת הימים. ככה היה ביום כיפור. אחרי התקלה שהייתה. תקלה גדולה שהייתה. עם ישראל קם במסירות נפש. קם ממש במסירות שאין כדוגמתה. חברים שלי, הייתי אז בחור בשמינית, אבל שנה מעליי, אנשים עשו נפש בתנאים מאוד קשים. וניצחנו. וגם עכשיו. תפסו אותנו לא מוכנים, לא מפנה מי השם. זו לא השאלה. עכשיו השאלה, איך אנחנו קמים ומנצחים ומלמדים לקח את אויבינו שלא יחזור הסיפור הזה יותר. והשם יהיה איתנו. השם איתנו, אל תיראו. עוצמה, עוצמה. שמחה קשה לומר, אבל עוצמה. עוצמה, אומץ, גבורה, ביטחון. מי שיש לו כוח גם שמחה. וצריך לדעת להתגבר על הפחד, זה לא קל. אבל אפשר, אנחנו בתנאים אחרים. לפני 80 שנה, זה לא הרבה, פחות מ-80 שנה, השמידו אותנו, צריך לזכור את זה. ביום אחד באושוויץ, יום אחד באושוויץ, השמידו 30,000 יהודים. כל מלחמות ישראל, כל המלחמות, מאז שאנחנו פה בארץ ישראל, במאה השנים האחרונות, 24,000 יהודים נהרגו. הרבה מאוד. כל אחד זה נשמה. ותחשבו, יום אחד באושוויץ, יש לך טרבלינקה ומיידניק ואחרים, ביום אחד. כשאנחנו נלחמים, אנחנו מנצחים. אנחנו מנצחים. זה זכות. זה זכות של אדם להילחם, ברוך השם, השם מסייע. בשם השם נעשה ונצליח. יש מי שרוצה, יש סגולה.